שלום חברים, אתם בערוץ משקיע לחיים, והיום אנחנו נדבר על נשם של מיכל תמיד מלא. הנשם הזה עובד לפי שיטה מאוד פשוטה, האמת הכי פשוטה, ניקח נשם, תראו, יש בפנים כדור, וגם למעלה יש עוד כדור אחד. זה נקרא נשם יבש. יבש כי הוא לא משתמש במים, למעלה תראו, יש לי נשם עץ איטלקי ידוע, שמים לי פה מים, ומים נותנים להיכנס לאוויר, ו-CO2 יוצא. אותו דבר גם נשם סיני, תוריון, יש בפנים כוסית, וגם ממלאים פה מים. וגם נשם הגרמני של שפיידל, שראיתם הבוקסינג, והמיכלים שלי, אני משתמש לא רק למיכלים, יש לי גם ספיירים, לכל דבר אני משתמש. נשמים מצוינים גם ממלאים כמים, הנה זה הפס, ויכולים להשתמש. כאן, לעומת זאת, אין לנו מים. פשוט, יש רק כדורים, חור, והם סוגרים את החור כביכול הרמטי, אבל יש כאלה שטוענים שלא בדיוק. אז הטענה העיקרית, שנשם הזה לא נסגר הרמטי לגמרי. באמת דיברתי עם הרחמים, כל מה שאתם רואים את המכסה וגם נשמים, הם יבואו של הרחמים לוי, וחברה יין לוי. אני ביקרתי לאחרונה את הרחמים, לקחתי ממנו שני נשמים הלא תקניים. שימו לב, אלה הלא תקניים, כי אנשים סגרו את הסוגר. כן, כן, נשם בנוי שני חלקים. יש לנו, אתם רואים, את הסגירה מבפנים. יש פה אטם, הוא לא סיליקון, זה גומי לבן. וככה סוגרים, ככה שזה נראה מאחורה. בצורה כזאת, אתם רואים, הנה, זה הסוגר, זה החלק העליון. אז יש כאלה שסוגרים מאוד מאוד חזק, לא יודעים ידיים הכלים, וזה בדיוק הבעיה. תראו, הם נשברים, אחרי זה באים עם טענות, ותלוי במצב, רחמים מחליף לפעמים, לפעמים צריכים לקנות. אני קניתי לדוגמה, נשם נוסף, העלות שלו 35 שקלים. לא יקר יחסית, $10 היום, לא כזה אוי אוי. אז לגבי סגירה הרמטי, נוכל להראות לכם כאן, הנה תראו, יש פה את החלק האום, שאפשר, פה בקלות כי פתחתי כבר, אבל עם הכוח מוצאים, הנה הכדור שלנו, פשוט כדור גאולה ידועה, ממש מיוחד, ויש בפנים את החור, הנה תראו, כאן חור, גם למעלה חור. עכשיו בפנים, החלק הזה, יש רק חור לכאן, ומסביב זה הכל סגור כמו כוסית, עד העליון, עד חלק העליון, שפה את הכדור למעלה. מה הבעיה שאני באמת רואה, וזה באמת קצת אולי לא כל כך ברור, כדור בפנים סבבה. עכשיו, אם מישהו נתן מכה, הוא יכול לזוז. מתי שהמיכל עומד מאוד מאוד אנוכי, אני חושב שלא תהיה שום בעיה, הוא תמיד ייכנס לכאן, במיוחד שתראו, בחלק הזה, הנה יש פה עוד פלסטיק שדוחף אותו תמיד לאמצע, ולא חלזות לצדדים לפחות כאן. עכשיו, הצינורית הזאת, דרך אגב, היציאה הזאת, היא מיועדת יותר לנוזלים. מה זה אומר? שבמצב כזה, נגיד, שם יש לי את הנשם, המילית יותר מדי, מיכל, לא יודע, קצף, כל מיני סיבות, או נוזלים עולים, ואני יכול לחבר לכאן צינור נוסף, להוציא את הנוזלים החוצה, אחרת מכאן הם פשוט יעברו לתוך המכסה. ימלאו את המכסה ואחרי זה ישפך הלאה. אוקיי, הרחמים אמר שנגיד שרוצים לסגור את הנשם, במיוחד לקראת הסוף סיום תסיסה, אפשר פשוט לסגור את הפתח הזה, כי לסגור רק את הצינורית לא יעזור, יש פה הנה עוד רשת, ובסך הכל צריך איכשהו לסגור את הפתח, הרמטי אם יש צורך, וזהו. ונשמים במערכות יותר גדולות, המקסים יותר גדולים, טיפה סוג אחר, ואני לא נוגע בהם, אנחנו מדברים בינתיים על ביתיים, לעומת שאולי גם שם אפשר לעשות משהו בנושא. עכשיו, הכדור העליון, תראו, חלק פה למעלה מאוד יפה, יותר צר מלמטה, וגם אין שם חופש יותר מדי לכדור העליון. אבל זה אומר שאם, כמו שאמרתי, מיכל עומד, אנוכי, טוב, וישר, תמיד כדורים היו בתוך החור, ואנחנו
מתפללים מה שנקרא, שהחור וכדור, כן, באותה צורה שזה סוגר הכל הרמטי, כמה שאפשר. זה מה שיש. היתרון מאוד גדול שלא צריך פה לחשוב לגבי מים, לדוגמה, כי במיוחד שיש לי נשם עם המים, מים יכולים להתאדות, מכירים הזמן, נגיד חם או עובר הזמן צריך לבדוק את זה, וגם בנוסף, לפעמים יש הבדל לחצים ומים נשאפים פנימה, תראו מה הקטע. בנשם כזה קטן, פשוט כמות המים קטנה וזה ישב כמעט בטוח לבפנים. כאן, מכוסית, אתם רואים, יש צינור, זה יכול לשאוף קצת למעלה ואחרי זה להגזיר. האלה עכשיו לא מזמן, הפרש של הלחצים, גרם לזה שפתאום ראיתי, אין לי מים בנשם, הוספתי, זה התסיסה לזיקוק, אבל עדיין, הוספתי ופתאום אחרי יום יומיים זה חזר להיות יותר ממה שהוספתי. זאת אומרת שבאמת מים עם הלחץ נשאפו למעלה ואחרי זה הוגזרו. גם קורה. אוקיי, בנשם כזה אין לנו בעיות, הוא יבש, רק צריך להחזיק אותו בלי לגעת יותר מדי. מצד שני, אפילו שקצת חמצן ייכנס, אבל קצת, אוקיי, מדובר פה באמת בקומות קטנות, זה לא נורא. הרי מה קורה עם היין בתוך החבית עץ? גם מתחמצן לאט לאט, פשוט מאוד מאוד מתון, בקומות קטנות, וזה בסדר. אבל עדיין, אתם ראיתם את הכותרת של הסרטון, אמרתי ש חייב להיות איזה פתרון. אם בא לי להשתמש במיכל תמיד מלא, אבל אני רוצה להשתמש בנשם עם הנוזלים ולא יבש, הנה הגעתי לפתרון, אני חושב שהוא יתאים לרוב המקרים. אז בואו נדבר מה ניתן לעשות עם הנשם הזה כדי להפוך אותו לעבוד עם הנוזלים. אוקיי, קדימה, אנחנו נעבוד על הנשם שקניתי נוסף למה שראיתם, 35 שקלים למחיר של המיכל. ל-2020 זה היה 650 שקל עבור מיכל ל-50 ליטר, לא יוי, זה מחיר גבוה והשקעה, אפשר לעמוד בה. ואז מה שאני חושב, אני רוצה לחבר למכסה במקום נשם יבש את הנשמים האלו שם עם הנוזלים. ומה הרעיון? כדי לבנות משהו, אתם יודעים, צריך לפעמים קורה שצריך להרוס. אז הבאתי פה כמה מסרים עדניים. אוקיי, מה שאני הולך לעשות, החלק הזה אנחנו חייבים כדי לחבר, גם זה יש חור, מקשה מאוד יהיה לחבר הרמטי. אני הולך להוריד את כל החלק העליון של הנשם ולהישאר עם הצינור בעצם, וכבר בתוך הצינור אני אוכל להכניס את הנשם שלי, זה בעצם מין מתאם, ואני חושב זה אמור לעבוד מצוין, תכף נראה. אז בואו, אני צריך פה לחתוך נכון, אני אעשה סימון פה ונתחיל לחתוך את זה. אני מסמן בערך 2.2, נשים ישר סנטים. פה החלק הכי בעייתי פה, כי זה יפריע. למי שיש דיסק חיתוך בכלל, קלאסי, תוך שנייה. טוב, אצליהם, אז אני אעשה דני. אוקיי, סימנתי יותר מדי דיוק, אין צורך כאן. הכל בסדר, מקסימום אפשר לשפשף אחרי זה וליישר את השטח. סבבה, אני אתחיל לחתוך ותכף אני חוזר. הכל מוכן. הופ, אנחנו חתכנו. עכשיו ניתן לראות את הקרוב. פשוט, כמו שאמרתי, כוסית. אם נחתוך כאן, גם נקבל את התמונה, תכף אני אראה לכם. כרגע נשאר לקחת עוד כלי אחד ולשייף פה הכל, כדי שלא יהיו שעריות מהחיתוק שלנו, הכל יהיה יפה. אוקיי. תראו, יצא דווקא לדעתי מאוד יפה, עכשיו כאן לאשר איך שרוצים, ממש בלי שום בעיה. הכל מוכן, קיבלנו את החלק, יש לנו את הגומיה, האמת מי שיש לו יכולת להחליף אותה לסיליקון, מטוף, מקווה שהגומיה זה איכותי, אבל הוא גם ככה
הוא רק בחוץ. הרי חלק הזה נמצא בתוך המיכל, וזה מעל המיכל. אני מוציא כאן, כבר רוצאת את החלק הזה, את הנשם הטוב. נשאיר אותו במקרים שאני רוצה לעבוד. אוקיי, יש גם נשמים, אתם יודעים, יותר צהובים ויותר לבנים. אולי לא רואים כאן טוב. סבבה, לא צריכים אותו. ואת החלק המשופר שלנו. אוקיי, ככה. זה אומר שאנחנו ניקח אותו. לאט לאט. אוקיי, וכאן. אוקיי, הנה תראו. כמו שאמרנו, לא סוגרים חזק, אתם זוכרים? הנה, המכסה עכשיו שלנו נראה ככה. עכשיו, מה אני רוצה? אני רוצה לכאן להכניס משהו. נגיד, נשם הזה קטן, לא מתאים, אבל זה גדול מדי, אוקיי? גם את זה גדול מדי. מה עושים? אז קודם כל זה מספר 10, אני חושב שמספר, אל תתפסו אותי במילים, בואו אני אבדוק לכם ואגיד כמה פה בדיוק את הפתח. אוקיי, בואו נמדוד מה קיבלנו. אני משתמש בכלים הסובייטים, כן, יש בזה יופי כאלו. בואו נראה, אז חור העליון חיצוני. חיצוני יוצא לנו 4 סנטים, אוקיי? ו4, ופנימי, הפנימי... שתיים נקודה ארבע. ודרך אגב, האחורי, כמה שאני אוכל מדויק, פחות או יותר, הוא ארבע וארבע, והפנימי, הפנימי אפשר להגיד שלוש, כן? כן. פנימי הוא שלוש. ככה. פשוט צריך לקנות מספר 7 או 8 לפי המידות, כמו שמסרתי. אתם יכולים להזמין והכל ייכנס. אבל רגע, אני לא רוצה לקנות משהו נוסף, כי אם לכאן לא נכנס, אולי להיכנס לכאן, אז בואו נראה. זה כמובן לגמרי. אבל שימו לב, זה כבר גבולי. אם כוח זה ייכנס, אבל אני אוהב מאוד את הנשמים הגרמנים שלי, זה נכנס בול. אז מה שאני עושה, פשוט מחליף את הצעדים. ברגע שאנחנו מרכיבים את זה הפוך, אז אני, אם אלה, אתם סיליקון הייתי משאיר אותו האמת למטה, כי שימו לב, יש פה פתח שטוח כזה, כן, שילחץ לי, אבל גם כאן יש את אותו שטח שטוח שגם יכול ללחוץ. זה אומר שאני בהחלט, אם זה היה סיליקון ולא גומי, הייתי משאיר בפנים, היה פה מה ללחוץ על זה, אבל אם לא, אז לא. אני פשוט אקח את החלק, אמרנו, נחליף, אוקיי? במקומות, קודם מכניס פה מבפנים. לאט לאט, תמיד יש פה. צריך ישר פשוט להכניס. זה נכנס, אל תדאגו. אוקיי, ככה. עכשיו זה יצא. לא ישר קצת. עכשיו ישר. כי זה יצא. יחד הטעם שלי. אז עם שני ידיים. ואת המכסה בצורה כזאת. והנה, זה החלק התחתון של התיה. אם מי שמרכיב כמוני ככה, כמובן שאפשר לחתוך עוד יותר. חלק העליון, והנשם שנכנס מצוין, מאוד הרמטי,
ששייבתי שם. אתם זוכרים שלא היה אחד שלא יחתוך לי את ה... וזהו, חברים. עכשיו המשאבה. אופ, צורה כזאת. והנה, מערכת שלי מוכנה. זאת אומרת, משם כזה. הנה, שם כזה. זהו חברים, תרשמו למשקה לחיים ביוטיוב, משקה לחיים בפייסבוק, קבוצה שלנו הכנת אלכוהול ביתי אלכוהול ישראלי בפייסבוק, ומשקה לחיים בטלגרם כבר. אני מאוד שמח אם עזרת למישהו עם רעיון, הסברים, תעשו לייקים, תשתפו ותהיו בריאים ומברכים. להתראות, תודה לכם, ביי ביי.